שלום, תת-אלוף אמציה חן המכונה פאצי. שלום, אלכס. שלום, אלישה. שלום, דן סיון. שלום, עדנה פשר. שלום, דוקטור משה ברנד. שלום, דוקטור חיים אסא. אנחנו נפגשים לפגישה השבועית, והתחלנו עוד לפני הדיון המסודר, התחלנו לדבר על מה הציע יצחק בריק ברעיון שאני ראיינתי אותו אתמול והעליתי היום לרשת. אז מי ביקר את בריק? משה ברנט, אתה זה שביקרת את בריק כקנייה, אתה הזכרת את המילה קנייה. כן, אני לא, אני... תתחיל את הדיון, נו. תראה, שאני שמעתי את בריק עכשיו, קודם כל, לדעתי הרעיון היה מאוד מאכזב, ואני גם יש לי ביקורת כלפיך, אורי, על הצורה שבה התנהל הרעיון. הצורה אנמית לחלוטין. אני ששמעתי את הדבר הזה, אני אגיד את זה קודם בצורה כללית, שמעתי קפלניסט מדבר, הוא מדבר כמו אנשי קפלן, גם מה שהוא מציע. הוא יכול לקחת את המיליון אנשים שלו ולהצטרף ל... להפגנה הגדולה הזו שצריכים לעשות בכנסת, זה מה שהוא הציע. הוא הציע לצאת לרחובות, ומה הוא אומר? הוא הולך עם זה לאנשי הליכוד בשביל לשכנע אותם. הוא אומר להם שנתניהו מאבד את המדינה לדעת בגלל שהוא רוצה לשרוד. הוא לא אפילו, אדמין, הוא הולך לאנשי הליכוד, הוא אמר את זה. נתניהו בגלל שהוא רוצה לשרוד, הוא מסכן את המדינה, כן? זה שיח שהוא לא בא בחשבון, בוודאי לא לאדם שהוא רוצה להנהיג, או אם יתיימר להנהיג עם. יש חלק ניכר ממצביעי הליכוד, שיכול להיות שהם טועים לחלוטין, אבל אם הוא פונה אליהם בסגנון הזה, אין שאנס, הם פשוט יתקרבו אליו. כן? ולכן השיח הזה הוא לא בא בחשבון. הוא לא בא בחשבון. עכשיו לגבי מה שהוא... עכשיו לגבי הסיפור. מה הוא בעצם מציע? אני שואל, מה בריק מציע? ואני אומר שהוא לא. בריק הוא איש הסטטוס קוו. הוא איש הסטטוס קוו, הוא האיש של לפני השביעי באוקטובר. הוא, אם הוא היה, כן, הוא, הרי בסופו של דבר, אני שואל, נניח שהעניינים, כשהצבא של בריק היה הצבא שהוא רוצה, מה היה משתנה בקשר למה שהוא מציע? האם הכניסה לרפיח הייתה יותר מוצלחת? האם לא היה איום אמריקני להתנתק? כל הדברים האלה היו קיימים אז. ולכן, מה אני צריך עוד 3,000 טנקים? בשביל מה בדיוק? עכשיו, זה נכון, וזה הדבר שאני מצדיק אותו, אבל לא את המסקנות שלו. אני מצדיק אותו שהסיסמה של מיטוט החמאס היא לא הסיסמה, היא לא הדבר הטוב. זה אני אומר חד משמעית. מה שהיה צריך לומר זה שצריך לכבוש את הרצועה. וזה לא נאמר, וזה גם הוא לא אומר. להפך, מה שהיה צריך זה להשאיר את האוגדות בתוך עזה. אז לא רק שהוא תומך בהשגתן, לא רק שהוא תומך, אלא הוא רוצה להשיג אותן עוד יותר. אני לא חושב שבריק מבין, אני אומר את זה חד, הוא לא מבין את המשמעות של מה שהוא מציע. אני אומר דבר פשוט מאוד, אני לא יודע, אילן כפיר, אני לא יודע אם אתם ראיתם את הרעיון עם אילן, נדמה לי שמו אילן כפיר, שחיבר ספר על השביעי באוקטובר, ושם הוא מדבר על תוכניות החמאס. תוכניות החמאס הגדולות, תוכניות החמאס היו להשתלט, להגיע לדימונה ולתל אביב. מה אני מנסה לומר בזה? מה אני מנסה לומר בזה? שהכישלון של השביעי באוקטובר הוא לא רק כישלון צבאי ומדיני, אלא מה, מדברים כאן על קיר הברזל. האויב שלנו לא מפחד מאיתנו. החוצפה, הנועזות והזלזול של תוכניות החמאס. אומרות של לא רק שאין קיר ברזל, אין אפילו שאריות של קיר ברזל. זאת אומרת שאנחנו חשופים לחלוטין. ואני חושב שבריק לא מבין איך היעדר תגובה הולך. מה שצריך להיות כאן, מה שצריך להיות כאן, זה שתהיה תגובה כזאת שכל המזרח התיכון ירעד. זה מה שצריך לעשות. השאלה אם אתה יודע לעשות את זה. אתה יודע לעשות את זה? לא, אתה לא מבין את זה. אתה מודה, אתה מודה, אתה גם מודה שאתה לא מבין בזה. אני אענה לך, אני לפחות רוצה לראות שהוא יגיד את זה. שהוא יגיד שיש בעיה מבחינתו. לא הייתה שום בעיה מבחינתו. איזה בעיה? הוא לא רוצה תגובה בכלל. תשמע, תן לי לסיים את העניין.
אז זאת הייתה צריכה להיות התגובה. אנחנו צריכים לבנות את קיר הברזל וצריך לעשות את זה עכשיו. אם יהיה לנו עוד 3,000, אני מדבר כרגע על כפר סבא, תשמעו, אני גר בכפר סבא, אני אומר לכם, כפר סבא לא מוגנת. איך עוד 3,000 טנקים של ברית יגנו על כפר סבא? אני לא יודע. אני לא יודע. ולכן, מה שבריק לא מבין, וזה בסדר, ואין לו בזה יתרון עליי. השאלה של רפיח, השאלה של הרתעה, השאלה של משמעות, זה בתחום שלא בדיוק בתחום שלי. אני לא חושב שהוא מבין את זה. בסדר, אוקיי, אני לא מבין. אני חושב שהוא לא מבין את משמעות חוסר התגובה. הוא לא מבין מה זה יעשה. אני חושב שישחטו אותנו פשוט. חיים. כן. טוב. אוקיי, אני חושב שהתוצאה של הדבר הזה, התוצאה של ה... אם ינקטו בדבר של גריק, אני לא מדבר על מה שיקרה לעם. אגב, הזלזול שנובע מהעם, העם מטומטם, העם לא מבין, כן? דורון, היו שם דברים נוראיים פשוט, לגבי התקשורת, התקשורת איתו, מה הוא מתלונן? התקשורת איתו, הם אומרים בדיוק את אותם דברים. שיצר, שרפיח, שנתניהו מסכן את המדינה, הם איתו, על מה הוא בדיוק מתלונן? על מה הוא בדיוק מתלונן? הם איתו. ולכן השיח הזה, מה שיקרה, אם אנחנו נקבל את האין תוכנית של בריק, ואין כאן תוכנית, הוא מדבר על ההנהגה החדשה, עם איזה תוכנית הוא מצייר את ההנהגה החדשה, מה הוא אומר לה לעשות, מה התוכניות שלה, אין תוכניות, רק אנשים חדשים, זה רק לא ביבי, זה בדיוק מה שרץ היום, זה הדבר שרץ היום אצל קפלן, לכן אני חושב שבסופו של דבר בריק יהיה קפלניסט, זה מה שאני חושב שיהיה בסופו של דבר. בסדר, זה אמרת. חיים, רצית להגיב, כן. אני כן, בשמחה. קדימה. אני עושה את זה ברוגע. אני לא בהתלהמות שסוחפת את האנשים שמעריצים את ברנד, אלא בקרירות. אני רוצה להסביר דבר שאני חושב שברנד לא מבין. מה ש... בריק מציע, זה הדרך היחידה בסוף להכריע את חמאס. זה מה שאתה לא מבין. זה שאתה מרים ידיים ומנופף ואומר, אנחנו צריכים להראות להם ככה שכל המזרח התיכון ירד, אני לא בטוח שאתה מבין איך עושים את זה, אני בטוח שאתה לא מבין איך עושים את זה, הבעיה היא שאף אחד לא מבין איך עושים את זה. איך אומרים, גם ככה כל העולם כבר יורק עלינו. מבלי שכל העולם יסגור לגמרי את הדלתות בפנינו. להרוג 100,000 פלסטינים, זה לא הסיפור. הסיפור הוא להכריע את החמאס, זה אומר להוציא אותו מכלל פעילות רלוונטית. זו הדרך שהוא מציע, זו הדרך היחידה. ואני רוצה להסביר אותה. ואני רוצה להסביר אותה כמו שאני רואה את התפיסה הזאת, שנקרא תפיסה מבוזרת, שאתה פועל מבחוץ בפשיטות, בהרבה פשיטות. זה אומר שאתה שומר על היכולת שלך לפעול בתוך עזה, למשל, על פי החלטתך, על פי יוזמתך, על פי שיקוליך, ולא כתלות בשום דבר אחר. ואתה עושה את זה מתי שאתה חושב שזה נכון לעשות, וזה יכול להיות אפילו כל חודש, במשך שנים. אתה גורם להכרח שהצד השני לא מרים את הראש. היתרון של הדבר הזה הוא יתרון אחד ברור, שאתה לא נמצא שם. כי כשאתה נמצא שם, אתה פגיע. מה זה אומר שאתה פגיע? זה אומר שלוחמים שנמצאים בתוך עזה, או שנמצאים בתוך wherever, בתפקיד לא ברור, הם פגיעים. אם אתה רוצה להעביר לוגיסטיקה מהם לתוך ישראל, התהליך הזה פגיע. פגיע זה אומר, אפשר להרוג אנשים. הורגים חיילים, פוגעים בהם. אתה צריך לשמור עליהם. אתה בסוף משקיע המון אנרגיה רק כדי להיות בפנים. כשאתה בפנים, אתה גם נפגע באנשים לאורך שנים, כמו שהיה בלבנון. דבר שני, אתה במיוט. חיים, אתה במיוט. חיים. סגרת מיקרופון, חיים, במקרה כנראה. חיים, אתה בלי מיקרופון.
שומעים? עכשיו כן. שומעים אותי? כן, כן. איזה נחס. רגע. אבל שומעים אותך, שומעים אותך. אולי אתה לא שומע. שומעים? כן. אבל הוא גם צריך לשמוע, לא רק להשמיע. מה שמדהים אותי אצל חיים אסר, שהוא מתכנן הכל ובונה הכל, ולא מסוגל לארגן לעצמו מחשב וזום תקינים, שזה דבר... הם שומעים? הנה, לכן. אתה שומע? חיים, לא רואים אותך. אני שומע. לא רואים אותך, חיים. עכשיו לא רואים אותך. זה איש טכנולוגיה של צהר, שעליו בנויה כל הטכנולוגיה שלנו. עכשיו אתם מבינים, למה יש לנו בעיה? חיים עזה הוא מסמל את הבעיות של מערכת הביטחון. ככה פועלת מערכת הביטחון. חיים עזה הוא יוצא דופן. תצלחו לי אם אתם מדברים שטויות. אבל איפה אתה, חיים? נעלמת. אני לא יודע. אתה אפילו לא מבין מה מדברים. אני מבין לגמרי, ואני חושב שאתם מדברים שטויות. אני לא חושב שזה נכון. מה שאני עשיתי טכנולוגית לצהל, זה סיפור ששווה שעות. אז איך אתה לא מסוגל לדבר בזום באופן תקין? אני לא, מישהו פה נכנס לי בטלפון, ודפק לי את השיחה. תמיד יש הבעיות האלה, עוד לא קרה פעם שלא היו איתך בעיות של זום. אבל למה שלא תדבר דרך מחשב? זה הרבה יותר פשוט. נכון. איך נתקוף בלבנון? איך נתקוף בלבנון? אולי אין לו מחשב בכלל. עדיין לא בעידן המחשב. עדיין עושה חשבון ביד, חיים. אתה עוסק בחקר ביצועים, אתה עושה... בוא נעזוב אותו, הוא אחר כך יחזור לזה. אני אמשיך, אני חייב לזה. אבל בסך הכל אתה לא רואה את הפרצוף שלי, אני אגמור רק את המשפט, ואני אמשיך אחר כך, בסדר? עד שאני אסדר את זה. אני רוצה להגיד רק דבר אחד. השיטה הזאת של גריעה, של מדינה כמו ישראל, במצב שבו היא נמצאת, זו השיטה הכי נכונה כדי בסוף להבין למצב, וזה יכול להיות שזה 4 או 5 שנים, להכריע גם את החמאס וגם את התמנו, לא את איראן. איראן זה משהו אחר. הרתעה, ישראל ואיראן בדו-קרב הרתעתי, דו-צדדי, גרעיני. מי שלא מבין את זה, שלחפש את הסבתא שלו. עכשיו, שמבינים, אמרת את זה בשבוע שעבר. אני חוזר? עכשיו. אבל אמרת את זה שבועיים כבר. אני לא, פה הביאו, פה בא מישהו אומר, הוא רוצה קמפיין שזעזע את כל המזרח התיכון. מה זה? חיים, תעזוב את זה, אם גם לא רואים אותך ובקושי שומעים אותך. יאללה, תחזור אליי כשאני אבוא. תארגן את המחשב ותראה שאתה מבין טכנולוגיה. טוב, אוקיי. דן סיון, בבקשה, אתה בטח פחות או יותר באותה דעה. נגד משה, כן. אני חושב שבאמת, משה, אני לא חושב שבריק הוא תבוסתן או נכנע, כמו שאלכס רמז קודם, או שהוא לא יודע להילחם, זה ממש... לא רמזתי, אני חושב שבריק עשה הצעה, הסביר את המצב. אני מסביר. בסדר, בוא נדון בזה, אולי כן צריך לעצור, אני לא יודע. אלכס, אני מדבר על זה, אני בדיוק על זה רוצה לדבר. מה שבריק אומר זה שאנחנו, אפשר כבר אחרי 5 חודשים לראות את הטרנד לאן אנחנו הולכים. לא צריך להיות גאון או איזשהו... רמטכ"ל על או מצביע על בשביל להבין את זה. אנחנו הולכים לשום מקום, מוישה. עכשיו, זה עובדה. זאת אומרת, ככל שהזמן עובר, התפוקה שלנו מבחינה צבאית הולכת ויורדת, והנזק המדיני שלנו הולך ועולה. זה עובדה שהיא ברורה. לכן אמרתי שקודם שעברנו כבר את נקודת ה-C, מבחינת היכולת שלנו להשיג את המטרות שלנו, אורי, להשיג את שתי המטרות בכוח צבאי. כלומר, גם להשמיד את החמאס וגם לשחרר את החטופים. הכוח הצבאי, זה לא משנה כרגע כמה שנוסיף אותו, וכרגע אין לנו הרבה לאן ללכת, זה לא יוציא את המטרות האלו. זה מה שבעצם אני חושב שבריק אומר את זה, והוא רואה את זה בצורה מאוד ברורה. דיברנו בשבוע שעבר על הניצחון המוחלט, אמרנו שאפשר להשיג ניצחון ברמה טקטית, ואנחנו עושים את זה מצוין ברמה אופרטיבית,
מחסלים את מערכי ההגנה של החמאס, אבל אי אפשר להשיג ניצחון אסטרטגי, כי אין לנו זרוע מדינית. אנחנו 5 חודשים לא השגנו שום דבר מבחינה מדינית, רק השגנו דברים שליליים. עכשיו, אפשר להסביר למה זה קרה, אבל זאת היא העובדה. היום אנחנו אחרי 5 חודשים, אחרי 175 יום של מלחמה, השגנו את מה שאפשר להשיג, ועכשיו צריך להבין איך להמשיך הלאה, ובריק מציע איך להמשיך הלאה. עכשיו, הטענה שלו היא שגם גלנט וגם הרצי הלוי וגם נתניהו לא רוצים לסיים את המלחמה. מבחינתם זה מצב אזור הנוחות שלהם. אין להם אופוזיציה, לא צריך להצדיק מה הם עושים, הם במלחמה ותשתקו כשאנחנו נלחמים. אבל יש לזה מחירים, והמחירים אנחנו רואים אותם יום יום. אתמול והיום נורו 110 רקטות של חיזבאללה לעבר צפון הגליל. אני פה בבית שלי וככה שמעתי את כל הירוטים מעל הראש שלי, כי פה 10 קילומטר או 5 קילומטר ממני במחניים נפלו טילים. מה אתה מציע? מה בריק מציע לצפון? מה בריק מציע לעשות בצפון? רגע, איך זה יכול להיות ביקורת? משה, בריק מציע הצעה אחת, אני מציע לך להקשיב לו, שאומרת שחס וחלילה אסור שתהיה שם מלחמה בצפון. הוא לא אומר שלא יצטרך להגיע לזה בשלב מסוים, אבל כרגע אנחנו לא מוכנים למלחמה בצפון. מה הוא מציע? הוא מציע כרגע זה גם הצעה, לא להיכנס למלחמה בצפון. אתה שואל את המומחה, המומחה זה בריק. בסדר? בריק אומר לך, אל תיכנס למלחמה עכשיו. אל תמשיך לדרדר את המצב למלחמה, כי אתה רק תספוג פי כמה וכמה יותר. זה מה שבריק אומר. הוא לא אומר לא להילחם בהמשך. ויש הרבה אנשים שאומרים, בוא נתכונן למלחמה הבאה. בוא לא נגיע אליה ברגל שמאל, אחרי שכל האשראי המדיני שלנו כבר עזב, ואחרי שהחימוש שלנו כבר שילמנו, ואחרי שכבר 5 חודשים אנחנו מתבוססים במלחמה. זה מה שהוא אומר, אבל אני אומר שוב, המצב הזה שבו אנחנו ממשיכים להידרדר, בסוף יגיע למלחמה, בריק אומר, תעצרו את זה. זה מחלש. דן, אבל אתה כאיש מערכת ביטחון לשעבר, אתה מסכים שאין לנו יכולת? אני מסכים עכשיו, אני לא מסכים שאין לנו יכולת, אני מסכים שהמחיר הזה הוא לא כדאי. שהמחיר שכרגע... זה יכול עצמם לא כדאי. זה מה שאני מציע. מה שאני חושב... הוא אומר שעדיף לחכות, זה הכל. לא, לא, לא שהוא לא יכול. עדיף לחכות ולעשות את זה. עוד חצי שנה, הוא לא אומר שהוא לא יכול, אני מבין שזה כותרת, אבל זה לא מה שהוא אומר. אני חושב... מה שבריק אומר, ואומרים את זה כל האנשים, אנחנו יכולים לגרום לנזק היום בנורא בלבנון, אבל גם אנחנו נספוג נזק היום בנורא. ואם אנחנו רוצים למנוע את הנזק הזה, יש כמה דברים שצריך לעשות. בתחום של הגנת נונמם, בתחום של הגנת פני טילים, בתחום של הדברים האלו. אם לא תהיה לנו ברירה אגב, תהיה מלחמה בצפון. אם לא נצליח להרחיק את חיזבאללה רחוק, נשלם את המחירים. חבר'ה, כשאני דיברתי עם בריק, אז בואו כן. רק במשפט אחד אני אגיד לכם מה הוא אומר, כי גם בין היתר ראיתי אותו, ראיתי מה הוא מדגיש, מה לא. בריק אומר, כמו שאומר משה, אבל אומר את זה במובן השלילי, לפני השישיבה באוקטובר אמרתי שאין לנו צבא והצבא לא מוכן. מה הוכח ב5 חודשים האחרונים? שאין לנו צבא. אין לנו צבא למשימות האלה. גם לפני השבעה באוקטובר, הוא לא אמר בכלל אין צבא, שאין חיילים שיודעים לראות או יחידות מיוחדות, אלא אין לנו צבא עבור מלחמה בכמה חזיתות. זה בעצם מה שהוא אמר, וזה מה שהוא אומר עכשיו. עכשיו, מה הוא טוען? כיוון שעלולה להיות מלחמה אזורית בכמה חזיתות, המשימה העיקרית עכשיו היא לבנות את הצבא מחדש. והבנייה מחדש היא לא את הדרג הטקטי, אלא הבנייה מחדש היא את הדרג האסטרטגי שטעה לכל אורך הדרך. זה מה שהוא טען. טוב, אורי, אני לא מסכים עם גריר. יכול להיות, אני לא אומר, כדאי לדעת מה הוא טוען. אני מתייחס לדברים שאמרת. אני לא מסכים עם בריק, אני לא מסכים שאין לנו צבא מספיק גדול, הזכרתי שיש לנו 6 אוגדות, ועוד כמה אוגדות מרחביות, למשל ביהודה ושומרון וכולי, הזכרתי שביום הכיפור מול 18... אבל הבעיה היא אחרת, דן, אני חושב שאורי אולי גם לא אומר את הכל בשביל לא להפחיד, אבל הבעיה היא אחרת. אני חושב שהבעיה היא שאין לנו עוצמת אש, חוץ מחיל האוויר, שגם לחיל האוויר יש עוצמת אש מוגבלת בגלל שאין לו תחמושת. איך כל זה קשור לכניסה? אם כרגע יצליחו לפגוע בשדות תעופה,
אתה תשאר בלי עוצמת אש אחרת, ברגע, בזמן שהם יצליחו להמטיר עליך אין סוף רחפנים, טילים, כל מה שזה. לא, תראה, זה סכנה. אבל אלכס, מה שאני אמרתי... אין לנו עוצמת אש, זה חלק מהעניין ש... לא, לא, לא. דבר עליו לפני... יש לנו, תראו, אני כבר אמרתי את זה בשבוע שעבר, שאנחנו איפלנו על עזה משהו שהוא בסדר גודל של פצצה וחצי אטום שהופלו על ירושלים ונגסקי. זו עוצמה מטורפת. כל העולם רואה את זה, אנחנו לא רואים את זה, כי אנחנו לא רואים מה שקורה בעזה, אבל כל העולם רואה את זה. מחקנו שם 30% מהבתים לגמרי, ועוד 60% מהבתים נפלו. עזה זה מיליון, מיליון ישראלים שם. זה יותר ממה שהיה בירושלים ונגסקי. זה עובדה. אז להגיד שאין לנו עוצמת אש. מה שאין לנו עוצמה זה הגנה של נגד אש. על זה מדובר. לא העוצמה שלנו, היכולת שלנו לפגוע בצד השני, היכולת שלנו למנוע את הפגיעה בנו. וזה עובדה, וזה נכון. ולכן, בזה צריך לטפל, ולכן לא כדאי בגלל זה להכנס כרגע למלחמה, כי אנחנו לא רוצים ששתי מתחנות כוח יושבתו, ולא רוצה כרגע להיכנס לתיאורים של מה שיכול לקרות. זה יכול לקרות. יראו עליך 100 טילים מדויקים, 10 יפגעו. ואז הנזק הוא יהיה היום ונורא מבחינה כלכלית, וחבל, זה מיותר. אם אפשר להשיג את המטרות האלו בלי זה. וזה, על זה מדובר, לא על זה שאנחנו מפחדים להילחם, ולא על זה שאם לא תהיה לנו ברירה, לא נוכל להילחם, ואולי באמת לבנון לא תקום יותר אחרי זה, לתחייה אחרי הדבר הזה. כי יש לנו עוצמת אש אדירה. ואני הזכרתי את היחס הזה של ה-235 הרוגים בלבנון, לעומת 12, ביום כבר 13 הרוגים בישראל, בחמישה חודשים אלו. זה מראה את היחסים ביכולת שלנו ושלהם. זה לא סתם במקרה יחסים כאלו. היחסים הם באמת אמיתיים. יש לנו יכולת לגרום לנזק כמעט אינסופי בלבנון. אבל אני צריך גם לספוג, ולכן את זה לא כדאי לעשות את זה כרגע. בטח לא אחרי חמישה חודשים שאנחנו גוררים את עצמנו בתוך עזה, ומתישים את עצמנו, ומתישים את העולם לגבי מה שאנחנו עושים. לכן הוא אומר, כרגע תעצרו, וזה מאוד מאוד הגיוני. בריגה מדבר על המצב הכלכלי. טוב, דן. הוא צודק. עדנה. דיברתי 5 דקות. עזוב, אתה תדבר עוד היום. עדנה, אתה פשוט חוזר על עצמך. תודה. עוד זה עצר. ואני אדם ישרה, אני דיברתי 3. עדנה, קדימה. אני כמובן לא יכולה להתקרב לגנרלים כאן, אבל אני כן רוצה להגיד שאני ראיינתי את בריק, גם אני, לכתב העת שלנו לסטטוס, ואתם יכולים לצפות בזה. ובסוף הראיון אמרתי לו, 10 שנים אתה מטריע על העובדה שצהל לא בונה את הכוח כמו שצריך. 10 שנים נכשלת. כי שום דבר ממה שאמרת לא יושם. זאת נקודה מאוד חשובה בעיניי. אנשים אומרים מה צריך לעשות, אבל הם לא אומרים איך צריך לעשות את זה. אני מודה שבחודשים האחרונים אני מחפשת את העיקרון של בתחבולות תעשה לך מלחמה. אני מבינה שבשיפה היה את הדבר הזה. אני גם מבינה שלא על הכל אנחנו יכולים לדבר. צריך להגיד גם שאולי אנחנו מדברים יותר מדי גם במה שאנחנו מדברים. אגב, אני חושבת שבריק מדבר יותר מדי, כי זה מזיק. הוא אומר כל כך הרבה נבואות זעם שזה... זה לא טוב בעיניי, אבל זה ברור לגמרי שיש התלבטות גדולה איך להתקדם. אני מאוד מאוד אוהבת את המלחמה המבוזרת, לשם הולך העולם, העולם הולך לארגונים מבוזרים, למלחמה מבוזרת, לחוסן מקומי, אני מאוד מאמינה בזה, אני לכן מאוד מסכימה עם חיים אסה. שזה צריך להיות הכיוון. הכיוון צריך להיות ריאלי. אני באמת לא יודעת אם ניתן למוטט את החמאס, ואם ניתן להגיע לניצחון מוחלט, כאשר המילה מוחלט היא עם סימן שאלה גם בעיניי. מה זה מוחלט? אני מאוד מאמינה שהמציאות היא הרבה יותר מורכבת, ממה שנדמה לנו בדרך כלל. לכן זה גם לא שאלה או-או. בוודאי שאנחנו רוצים גם את החטופים וגם לנצח. וזה כמובן
מסובך, ויש בוודאי תלות הדדית בין שני הדברים האלה, ובגלל שאני לא מומחית לביטחון, אני מומחית לארגונים, אני לא יודעת להגיד בדיוק מה היא אותה התלות הלכה למעשה כרגע. אבל זה ברור שזה בלב העניין. כואב לי מאוד שהדבר הזה הופך להיות למשהו שתורם לשנאת יהודים, כי אם יש דבר שמאוד מדאיג אותי, זה רמת השנאה שגואה בינינו. זה לא רק שיש לנו בעיה בחוץ, זה נראה לי שאנחנו מתקרבים למלחמת אזרחים, זה ממש מפחיד אותי. אז לכן אני רוצה לראות יותר יצירתיות ממה שבריק מציע. אני מאוד מעריכה אותו אגב, אבל רק ברעיונות, לא במבחן של התוצאה. סליחה, מאלוף בצהל, אני מצפה לדליברי. אין לו שום דליברי. 10 שנים הבן אדם היה נציב קבילות חיילים ולא הצליח לשנות כלום. מה המבחן ביכולת להנהיג, להוביל שינוי? אז אני מקווה שהוא לא יכעס עליי, שאמרתי מה שאני חושבת, אבל ברגע שהסכמתי להצטרף עליכם, אני חייבת לכם ולמי שצופה בנו, בכל רגע נתון, להגיד מה אני חושבת ומה אני מרגישה. זה לא אומר שאני צודקת. קרוב לוודאי שאני גם טועה. טוב, אז כיוון... לפחות אתם יודעים מה אני חושבת ומה אני מרגישה. אי אפשר רק להגיד מה לעשות, צריך גם להגיד איך לעשות. יותר יצירתיות, יותר הפתעות, יותר תחבולתיות, לא עוד מאותו דבר, עם פתרונות פשוטים, לא פותרים בעיות מורכבות. תודה רבה. אז בריק, אילו היית מקשיבה לרעיון איתו, הוא כן אמר מה צריך לעשות. מה שהוא אמר, שהתרבות שלנו בישראל היא תרבות נהנתנית, צרכנית, אפשר להגיד אינדיבידואליסטית. ואנחנו צריכים שתהיה לנו תרבות של עם במלחמה. ובשביל כל מה שאני עשיתי, אני זה הוא, לא אני, כל מה שאני עשיתי זה לשכנע את הציבור בישראל שיהיה מוכן לעשות מהפכה תרבותית. והוא אפילו אמר יותר מזה, שהיום מתארגנים כל מיני קבוצות של מילואימניקים, שהם רוצים, כמו אחרי מלחמת יום הכיפורים, נגיד עדיין מה שהקימו אז יגאל ידין ואחרים, איזה מסגרת פוליטית שבכלל תשנה את הכל. זאת אומרת, הוא בא ואומר, כל מה שנמצא במערכת הביטחון לקוי, בניגוד לדן סיון למשל, אבל את הדברים האלה צריך לשנות. ומה ישתנה אם הכל ישתנה, לרבות המערכת הפוליטית ישתנה, כי המערכת הפוליטית לא מאפשרת לעשות איזשהו שינוי בגלל האינטרסים הפוליטיים שלהם. זה מה שהוא אומר. אבל אורי, אני כן הקשבתי. בהיסטוריה... אני כן הקשבתי. לא, אז אני אומר, אז הוא כן הציע. הוא הציע... לא, זה לא הצעה מעשית. זה הצעה של כיוון. אין כאן שום דבר אופרטיבי. מפני שאני גם צריכה להגיד שאני לא, בזה אני כן מבינה, באיך מנהלים שינויים, אני לא מאמינה שאפשר באורגניזם, ובקטע הזה אני לגמרי מסכימה עם אלישה, ראיינתי גם אותו ולמדתי ממנו והקשבתי להרצאות שלו, אי אפשר באורגניזם להוביל שינוי במהפכה. כמו שאתה לא יכול לגדל ילד דרך מהפכות, אתה לא יכול לגדל את הצבא דרך מהפכות. כל השינויים המוצלחים הם כולם אבולוציה ולא רבולוציה. ולכן הכיוון של המלחמה המבוזרת הוא כל כך חכם, כי זה מאפשר כל פעם לעשות אקספרימנט אחר, וללמוד ממנו, ולראות מה מצליח ולשכפל אותו, ומה שלא מצליח לא לשכפל. זה הכיוון הנכון. מה זה עכשיו הוא יעשה מהפכה? כן, מזה אני מפחדת, כי מי שמדבר על מהפכה מוביל אותנו למלחמת אזרחים. זה מאוד מפחיד אותי. גם דן פסיג אומר שכנראה
לא נוכל ללכת קדימה בלי מלחמת אזרחים. אני לא מספיק פסימית בשביל לקבל את זה, אני לא מסוגלת, אני רוצה למנוע מלחמת אזרחים. לא רוצה מלחמת... קודם כל, מבחינה היסטורית, יכול להיות שמומחים לארגון אקטואלי לא אוהבים מהפכות, אבל בהיסטוריה היו מהפכות, והיו מהפכות שגם הצליחו. כמובן, לא הצלחה מלאה, אין הצלחה מלאה, בכלל אין מלא ואין מושלם. מה המטרה של המהפכה? מה המטרה של המהפכה? למה לעשות מהפכה? הנה אנחנו מסכימים, משה ברט ואני מסכימים. בואו נמשיך, אלישע בבקשה. להחליף אנשים, מה התוכניות, מה המטרות, אין. אז מה יצא לך זה שתחליף אנשים? משה, אלישע בבקשה. מיקרופון סגור. הנה, עכשיו שומעים. אני מכיר את בריק כבר הרבה שנים. אני ניסיתי לעזור לו לקדם את התודעה של הבעיות שיש בצבא, ולפני שנתיים, בכנס השנתי של חוג הפרופסורים, הזמנתי אותו והוא נתן הרצאה ונתנו לו אות הוקרה. כלומר, אני בהחלט תומך בפעולה שלו בשנים האחרונות. אבל כאן יש שני נושאים שונים. יש נושא פוליטי ויש נושא צבאי, והם נפרדים. המנהיגות הנבחרת בישראל מוגבלת מאוד ביכולותיה, בגלל שהמנגנון הפקידותי, ומנגנון כולל את כל המנגנון המדינתי, שזה צבא, בית משפט, פקידות ממשלתית וגם האקדמיה, פועל נגד הנבחרים מאז 1981. וזה כולל גם כוחות חיצוניים, כמו הקרן ישראל חדשה, וגם ה-CIA. עכשיו, בריק אומר שיש לנו צבא שלא מוכן למלחמה, וצריך זמן כדי לבנות אותו מחדש. אז זה נכון, אבל יש עוד דברים נכונים. אני אמנה את הדברים שהוא אומר לפי סדר 11 סעיפים. הוא אומר שאי אפשר למוטט את החמאס. ואני טוען שאפשר, ואני מניח שפצי יסכים איתי. נראה לי שיש טעות, לא הייתה טעות בצורת הפעולה בטור, במקום מקביל. אני לא יודע מספיק על מה שבאמת קרה כדי לתת ביקורת, ולכן אני לא רוצה להיכנס לזה. אני סבור שהיה בזבוז זמן במסע ומתן על החטופים, שלא נתן שחרור ולא יכול לתת שחרור, כי האויב שלנו זה אויב דתי. זה לא אויב שפועל משיקולים טבעיים, אלא משיקולים מטאפיזיים. ולכן המסע ומתן על החטופים היה בזבוז זמן, ואם היינו משלימים את ההשתלטות על עזה יותר מהר, יש יותר סיכויים שאנחנו היינו משחררים אותם. הבעיה השנייה שהוא יזכיר זה בעיית החטופים. איבדנו 1,400 איש ביום אחד, ועוד 300 במלחמה עד כה, ויש לנו 134 חטופים, שחלק גדול מהם כבר לא בין החיים, לפי ידיעות שאני שומע. ולכן אני אומר, ואמרתי את זה בהתחלה כבר, שצריך להתמקד במלחמה, ולא בחטופים, והישגים צבאיים הם הדרך לשחרר. נקודה שלישית, הוא אומר שיש מנהיגים שלא רוצים סיום. לא רוצים סיום של המלחמה. עכשיו, את הפוליטיקאים מחליפים בקלפי. אין דרך אחרת. זו דמוקרטיה. ואי אפשר לעשות בחירות באמצע מלחמה, ואין טעם לבחירות באמצע מלחמה, כי גם אני לא מבין מה קרה. אני לא יודע מה קרה בשביעי באוקטובר. אני לא יודע איך התנהלה המלחמה, ובלי לדעת מה באמת היה, אי אפשר ללכת לבחירות. עכשיו, הדמוקרטיה הישראלית מתנהלת עם מאבקים מבפנים ומבחוץ. המאבקים הפנימיים החלישו את המערכה. יש לנו, הממשלה פנתה מיד להקים ממשלת אחדות כדי לשתף את כולם במאבק הקיומי, וזה מאבק קיומי, ולא כולם מענו.
ואלה שנענו, יש איתם בעיות, מכיוון שיש להם חלק מהאחריות לקטסטרופה שקרתה כאן, והם שמים מקלות בגלגלים, ויש בתוך הקבינט הסכמה, לא פועלים בלי הסכמה. כלומר, יש לנו כאן בעיה שאנחנו לא נפתור אותה בהחלפת מנהיגות עכשיו. את המנהיגות הצבאית, שכשלה כישלון לא נקודתי, אלא כישלון מתמשך, ואת התרבות הארגונית שהם הנחילו בצבא במשך 50 שנה, לא ב-10 שנים, אנחנו צריכים להחליף היום, ולהביא פיקוד עליון שישרש את התרבות הקיימת, וישריש תרבות ארגונית תקינה. זה מה שאומר בריק, ואני מסכים איתו לחלוטין. עכשיו, בינתיים כולם יכולים לתרום למאמץ, כולל כל הפוליטיקאים שיושבים על הגדר ורוצים לראות איך הממשלה נכשלת כדי להחליף אותה. עכשיו, העלאת נושא הגיוס של החרדים, בעיה של 75 שנה קיימת ולא יפתרו אותה בבת אחת, זה עוד אמצעי למלחמה פוליטית. זו דוגמה. הסעיף הרביעי זה שהמנהיגות תהיה אשמה במלחמה אזורית. מלחמה אזורית היא דבר שצפוי בלי קשר למנהיגות, והיא צפויה עכשיו, ובריק הזהיר אותנו כל הזמן מפני המלחמה האזורית, היא לא תלויה בנו, היא תלויה באויב שלנו, שמתארגן מכל הכיוונים, זה תוצר של טהרן ולא של ירושלים, והכנה למלחמה זו היא על פי מה שבריק אומר שנים. עכשיו, אנחנו לא יכולים להגיד פוס, אנחנו עכשיו יושבים בשקט, תנו לנו להתארגן ואז נלחם. הם ילחמו מיד, אין דבר כזה. יש להם תוכנית. הם הודיעו שהם ישמידו את המדינה היהודית. הם הודיעים את זה מזמן. כמו שמיין קאמפף אמר את זה ואנשים לא האמינו, ככה גם עכשיו אנחנו צריכים להאמין למה שהם כותבים. סעיף חמישי, הסכנה הכלכלית. בכלכלה אין פוליטיקה. כלכלה זה עניין של אינטרסים, ועובדה שגם אלה שהחרימו אותנו קנו מאיתנו דברים, כך שזה לא מטריד אותי. הבידוד המדיני והאמברגו, שאנחנו נהיה מדינה מצורעת, צריך לזכור. אנחנו קיבלנו כבוד בעולם בשתי הזדמנויות בלבד. אנחנו תמיד היינו תחת אמברגו. תזכרו, ארצות הברית, 48 אמברגו, 67 בקושי נתנו משהו, ב-73 הרכבת האווירית הגיעה אחרי שכבר הקרב הוכרע. אנחנו קיבלנו כבוד אחרי מלחמת ששת הימים, כשתקפנו בלי שתקפו אותנו, ואחרי אנטבה. זהו. אחרי מלחמת יום הכיפורים היינו מנודים. כלומר, זה הבידוד המדיני עכשיו הוא לא חדש, הוא לא תלוי רק במה שאנחנו עושים, אבל נכון שהדשדוש במערכה הצבאית נותן הזדמנות לדבר הזה לקרות. הסעיף השביעי זה השוואה עם דרום אפריקה. המשל אינו דומה לנמשל, זה משהו אחר לגמרי. הסעיף השמיני זה בהיעדר מנהלת בינלאומית בעזה, הכניסה לרפיח יעשה אותנו אפרטהייד. אף אחד לא יעשה את העבודה עבורנו. תשכחו מהדבר הזה. תזכרו את האום בסיני, את יוניפיל, את האמריקאים שהחליפו אותנו בלבנון וברחו אחרי מכוניות, שתי מכוניות תופת בלבד. זאת הטעיה. אף אחד לא יילחם בחמאס בשבילנו, ואף אחד לא ימשול בחמאס על ידי מדינה, על ידי משטרה שלא מוכנה להקריב. רק פעולה חזקה שלנו יכולה לפעול, לכן אנחנו חייבים להיות בתוך עזה. עכשיו, הטענה התשיעית זה שצריך להחליף את המנהיגות הסוררת. פוליטיקה זה מקצוע. בישראל זה סופר מקצוע. כי הפוליטיקה של היהודים מאוד מסובכת, ואנחנו מדינה לא ככל המדינות. אנחנו מדינה שונה. ולכן אנחנו שונים מכל מדינה אחרת. יש מקום לאחדות. יש מקום לשותפות מלאה של כל הפוליטיקאים הנוכחיים באחריות למערכה. החלפת פוליטיקאים היא תהליך ארוך, כי זה מקצוע.
כל ראשי הממשלה שבאו מן הצבא נכנעו לאמריקאים בלי קרב. נתניהו מסתדר איתם יותר טוב מכל אלה. נתניהו הוא מרכז, הוא לא ימין. הוא לא הבעיה. הבעיה שלהם, הבעיה של אלה שמתנפלים עליו, לא הוא, אלא הציבור המסורתי, שבריק במקרה זה מזלזל בו וחבל. דווקא זה ציבור שנלחם עבורנו. שום פוליטיקאי לא יסתדר עם אמריקאים יותר טוב מנתניהו. אמריקה עכשיו בוקה ומבולקה. הם במשבר פנימי נוראי, שאני לא יודע איך הם יצאו ממנו. אבל שם אובמה מוביל את המדיניות. הייתה כאן ממשלה שנתנה שטח ריבוני בקנייה ללא תנאי, והיא רק קדמה מלחמה, היא לא דחתה מלחמה. יש כאן חולשה פוליטית בגלל קרבות עוקפי דמוקרטיה, בגלל שימוש במערכת המשפט ככלי פוליטי. עכשיו, הניסיון של דש אחרי מלחמת יום הכיפורים הראה שהם לא הביאו שינוי ונעלמו באלף ובעין באמצע הקדנציה. בבחירות אחרי זה הם כבר לא היו קיימים. כלומר, אל תצפה שמישהו אחר שירכיב ממשלת קואליציה שתפעל יותר טוב מהממשלה הנוכחית כממשלת אחדות. הייתה לנו ממשלה אחרת לפני שנתיים. יש לנו שלוש מערכות שפעלו נגד נבחרי הציבור במקום לשרת את הציבור. זה המערכת המשפט, עכשיו גם מערכת הצבא, בזמן המחאה, והאקדמיה. הייתה כאן הפיכה צבאית למעשה, ויש כאן מאבק מרכזי אחד שהוא אחר לגמרי. והמאבק הזה הוא בשאלה מי אנחנו, וזאת השאלה המרכזית. ולכן החלפת פוליטיקאים היא לא הפתרון, אלא רצון משותף לפעול למען המדינה. הדבר העשירי, הוא אומר, צריך לצאת מעזה ולהביא כוחות שיטור שיתמודדו. היציאה היא פתח למלחמה אזורית, משום שהחמאס יראה בזה ניצחון, וזה יעודד את כל האחרים להצטרף. זה ידרבן את כולם. ואנחנו גם לא יודעים מה יהיה עם המצרים ועם הירדנים, שעכשיו המיליציות האיראניות כבר נמצאת בתוך ירדן. כוחות שיטור הם המצאה שאינה קשורה לשום מציאות. כמו שכשהבאנו את ערפה שיפעל בלי בגץ ובלי בצלם, הוא בסוף פעל נגדנו, אנחנו לא יכולים לצפות לשום דבר. עכשיו, הסעיף י"א זה הפסקת אש, כאשר חוזרים למצב של שישי לעשירי לפני סביב הרצועה. זאת אשליה. אנחנו חוזרים למצב הרבה יותר קשה, משום שמיד נקבל גשם של טילי מונטט ורקטות שיובאו דרך ציר פילדלפי. אפילו המצרים שיש לנו הסכם איתם, תומכים בלחימה של חמאס. לא ייתכן שכל הציוד הזה עובר שם בלי שהם יודעים. מצרים זה מדינת משטרה. כל מי שנסע בכביש למצרים יודע כמה מחסומי משטרה יש בדרך. אז אנחנו לא יכולים לצפות לשקט שייתנו לחזק את הצבא. כל הזמן הערבים מחזיקים כוחות שנלחמים בנו, והבידוד שלנו בעולם יוחמר משום שירוג בנו כוח מסכן וחלש. רק אחרי כן אנחנו לא יכולים לצפות הפסקת האש הזאת שהיא לא תהיה הפסקת אש. אנחנו נקבל תקיפה, כי הם דרך אגב בעשור האחרון הם קבעו את המועדים שבהם אנחנו עשינו את הפשיטות אצלם, לא אנחנו קבענו, וזה בגלל התרבות שלנו, התרבות שלא רצתה לא הייתה מוכנה להקרבה. עכשיו, אנחנו מדינה יהודית, וזו בעיה לכל העולם, ומדינה של יהודים, לא מדינה יהודית, לא תחזיק מעמד כאן יותר מעשור. הגענו למצב חמור בגלל הבריחה מן המציאות משך 50 שנה והאשליה של נורמליות. האשמה של נתניהו היא עקיפה. מערכות הביטחון הם אלה שדרדרו אותנו, ושם צריך קודם כל להחליף את הפיקוד העליון, להתחיל להכניס תרבות חדשה, ואנחנו ללכת להחלפת פוליטיקאים רק אחרי שנצא מהמצב, והציבור, שחוכמת ההמונים היא הרבה יותר חשובה ממה שבריק מעריך, יבין מה קרה ויבחר את המנהיגים החדשים. עכשיו, מדברים על אירוע תנכי. התקופה המקבילה מבחינה תנכית היא תקופת יהושע השופטים.
תקופת יהושע הייתה תקופה של כיבוש והתנחלות. תקופת השופטים, מי שלא התנחל, לא התנחל אלא קרת ברית ליושבי הארץ, ומשם התחילו הצרות. והצרות האלה נמשכו עד ליום שבו דוד המלך הקים את הממלכה המאוחדת, ואז הפלישתים שאתגרו אותנו אז, פשוט עזבו את הארץ. יש ארכיאולוגיה מראה שערי הפלישתים נעזבו הבן העשירית, פשוט נעזבו, הם חזרו לאי הים. לכן אני אומר, צריך להמשיך ולהבין שאת הפוליטיקה זה סיפור הרבה יותר מסובך. טוב, תודה. חיים אסה, עכשיו אתה יכול להשלים את מה שאמרת, פלוס התייחסות למה שנאמר אחרי שפרשת. כן, חיים. ואני רוצה להסביר, קצת מה זה, אנחנו קראנו לזה ורסטיליות אופרטיבית. ורסטיליות אופרטיבית זה שכלול של המושג של הלוחמה המבוזרת, שזה אומר בעצם, שאני לא אומר ממחר, אבל מאיזשהו יום, אני מתייחס לעזה ואל לבנון, בוורסטיליות אופרטיבית. זאת אומרת, אני משנה כל הזמן את צורת הפעולה שלי מולם ובתוכם ומתוכי אל תוכם, על ידי כך שאני פוגע ביכולות שלהם כמה שיותר אפקטיבי. זאת אומרת, אני רוצה למנוע מהם לעשות משהו. עכשיו, זה שיטה שפותחה בצהל, בצהל, לא מחוץ לצהל, אלא בצהל, ועל ידי מיטב האנשים בה, ואני לא התכוונתי אליי, התכוונתי לאנשים שמות שאתם משתמשים בהם ואומרים אותם, והם באמת מיטב הנוער, היו ונשארו והם אינם, וצריך להבין שזה לא שיטה תבוסתנית, ההפך, זה שיטה שיוצרת חיכוך, של הרבה מאוד זמן מול יריב, ועם אורך נשימה ארוך, וזה קריטי אורך הנשימה. ישראל היום נלחמת 6 חודשים עם תמיכה של האמריקאים, ואנחנו רואים כבר שמדינית, אנחנו כבר לאט לאט מגיעים כבר איך אומרים, לסוף של העניין, אנחנו לא מגיעים להישגים, משתי סיבות. יכול להיות שאנחנו צריכים 2 בשביל זה, אבל אף אחד לא ייתן לנו 2. אף אחד לא ייתן לנו גם 1 שנה. ואם על זה יש ויכוח, אז אני, אנחנו מדברים, כלום פאדי, מה שנקרא. אפשר להגיד הכל. אבל גם האמריקאים וגם האירופאים וגם העולם כולו לא ייתן לנו להיות כמו שהיום במשך 2. אבל 2 נוכל להילחם בגישה שאני מדבר עליה. ולא רק אני מדבר עליה, גם ריק מדבר עליה, והרבה מדברים עליה כבר, ואני חושב שלישראל של היום אין אפשרות אחרת. ומי שקורא לזה קנייה פשוט לא מבין על מה הוא מדבר. ההפך מקנייה. זה פעילות מבצעית עם חיכוך גבוה כל הזמן. זה חיכוך בלתי פוסק. אבל הוא מאפשר לך להישאר בחיים מדינית, כי אתה לא בפנים. הוא מאפשר לך להפתיע אותו כל הזמן, כי אתה כל הזמן משנה. זה מאפשר לך להיות יזם של כל הפעילות הזאת. זה מאפשר לך להיות פחות פגיע. אז זו גישה שלא הייתה לפני, אני חושב שהמאה ואחת ככה פעלו, אבל זה, איך אומרים, זה עולם אחר, זה תקופה אחרת, אבל דומה. כלומר, אני פוגע בהם ולא נשאר שם. אבל אני פוגע בהם באינטנסיביות, מתי שאני צריך, ואני קובע מתי אני פוגע בהם, ואני פוגע לא בהם. אלא אני פוגע ביכולות שלהם באופן נכון, לא סתם הורג ערבים. לא, אני פוגע ביכולות, אני מונע מהם יכולת לתקוף אותי, ובאיזשהו שלב, אם אני מספיק אינטנסיבי, ואם אני מספיק אפקטיבי, ואני יכול לעשות את זה, כי יש לי את הכלים לזה. עכשיו, למה אני צריך לשכנע אתכם? צריך לשכנע את המתכן. אבל אני חושב שהוא שם. אני חושב שזה מה שישראל עושה היום בלבנון, זה מה שהיא תמשיך ותעשה בלבנון, והיא עושה נכון. אני חושב שהיא לא צריכה להיכנס למערכה עם תמרון קרקעי בלבנון. זה יביא להרבה מאוד הרוגים,
להישג מאוד חלש, ואני אתן לכם דוגמה, איך, למה אי אפשר לבוא ולהגיד על החמאס שהוא ינוצח טוטלית. אני רואה דאש, כל העולם נלחם בדאש. כל העולם, רוסיה, אמריקה, חיזבאללה, סוריה, אנחנו, כולם. והם לא, הם קיימים. תראו מה הם עשו במוסקבה. הם בועטים. תראו מה שהם עושים בפיליפינים. מי שלא יודע, כדאי לכם לדעת. הם עושים שם טרור לא קטן. עכשיו, אתם אומרים כך, זה מוסקבה. מה, לא מעניין אותנו. זה כן מעניין. כדאי ש... למרות הכל, חי וקיים. לצערנו. לצערנו. נגד החמאס, ורק אנחנו. ואני לא חושב שאפשר, אפשר, מה שכן אפשר, אפשר להוריד להם את הראש באופן מדורג, לאט לאט, כי יש לנו את היתרון, יש לנו את היתרון מכל הבחינות, אנחנו יותר טובים מהם, ויש לנו את היתרון הזה גם מול החיזבאללה. עכשיו, זה לא בגלל שאנחנו לא יכולים להיאבק בחיזבאללה, כמו שנאמר פה, הוא נרמז פה, שמישהו אמר את זה, זה לא נכון. אנחנו יכולים, אנחנו, איך אומרים, המושג הזה ננצח אותם, זה כמו כדורגל. זה לא 90 דקות, השופט שורק 2-1, ניצחנו, זה לא הולך ככה. זה נגמר הדבר הזה. אפילו רוסיה, אוקראינה לא הוכרה. און אלכס. לא חשוב. לא הוכרה, גם זה לא הוכרה. בוא נעצור פה. אנחנו במלחמות שהן לא ניתנות להכרעה מוחלטת, אין דבר כזה. לכן, ההונאה הגדולה הייתה בשימוש במושגים של ניצחון מוחלט. זו הייתה הונאה. אני לא חושב שביבי הוא טיפש. ביבי הוא אדם אינטליגנטי מאוד. הוא יודע שאין דבר כזה. אבל הוא יודע שזה מסתדר. זה מסתדר. למה? כי אם אני אצליח לעשות ניצחון מוחלט, אני אחזיר את החטופים. אבל אין ניצחון מוחלט, לכן החטופים לא יחזרו. אם אתם שואלים אותי, זה מה שיהיה. לצערי הרב, מאוד כואב, אני לא רואה איך החטופים האלה חוזרים. עכשיו, הם לא, נראה לי שזה עצוב מאוד, אולי חלק ובכל זאת נצליח להחזיר אותם, אבל תבינו, אלה ששומעים חלקי דברים, כדאי שיעמיקו. אני מדבר שאם מדברים על לוחמה מבוזרת, או לוחמה... של ורסטיליות אופרטיבית, כמו שבריק הוציאה, או כל מיני דברים שני, זה לא קנייה, אני לא מבין מאיפה זה בא המילים האלה בכלל, זה בושה וחרפה, זה לא לעניין, איך אפשר לדבר בצורה כזאת בכלל? מה? כל מה שאתם חושבים שזה ניצחון זה קנייה? מה זה? אני חושב רגע אחד, דבר אחד הוא צודק, צריך להחליף את המערכת הצבאית, וצריך לעשות מהפכה, מהפכה, לא מהפכה, שינוי מהותי באיך שהצבא הזה פועל, איך שהוא בנוי, איך שהוא מאורגן, זה נכון, כי אנשים שגוררים איתם כישלון, אתה צפוי לכישלון הבא, כי הם ינסו להוכיח את עצמם וזו בעיה, הם בדרך כלל יכניסו אותך לבעיה הבאה, שהיא תהיה אפילו יותר גדולה, לכן חשוב, תוקטית, לא בגלל שצריך להרניש מישהו וכולי, אבל זה חשוב מאוד שאנשים שנושאים איתם, נקרא לזה איזשהו סוג של קלון, אני יכול לתת כמה דוגמאות כאלה, אני לא אעשה את זה, לא לדאוג, אבל הם עושים את השגיאה הבאה שלהם שהיא יותר חמורה. ככה קרה לנו גם ב-1996, עם החמאס, אחרי שרבין נרצח, חיסלנו את המהנדס, וזה היה חיסול, שהוא היה חשבון של מישהו שנסע עוד קלון עליו, אני לא אומר מי זה. פרס, שמעון פרס. נסע עוד קלון, זה עוד אחד, עוד אחד, והם הביאו לטרור מטורף, מהרגע שחיסלו את המהנדס הזה, שלא היה צורך להרוג אותו. לא היה צורך להרוג אותו, היה שקט. היה רגוע, חיפשו כל מיני פשרות, אני אומר לכם גם אני הייתי מעורב בזה. כל מיני. מי זה עוד אחד? שר הביטחון? לא חשוב, אני לא רוצה להגיד. שר הביטחון היה... אבל זה מישהו שהיה בעל תפקיד. אהוד ברק, לא? לא, זה היה מישהו בעל תפקיד
מוסדי שהיה אחראי על רצחו של רבין. טוב, בוא נעצור פה. אתה מבין מי אני אומר. כן. פתאום תת-אלוף, המציע חן, בבקשה. כן, איך נפלנו בפח באמירה של אלכס על ציטוט לא נכון של איציק, וגלשנו לדיון מסוג הדיונים שמתקיימים באולפני הטלוויזיה מאז השביעי באוקטובר, דיונים שבהם עולה שפע של מידע, חלקו מרשים, מבצעי צה"ל, נידונים, מלחמות ישראל, בתערובת של פוליטיקה לצד פלישה חודרנית למוחם, לגופם של מקבלי החלטות בדרג המדיני והצבאי. אבל יש די ועותר לכל אדם שפוי במדינת ישראל להבין שהדרך הזו, שאגב בשעה האחרונה היא באה לידי ביטוי בצוות בצורה בולטת, לא מביאה לשום דבר. אמנם המידע והרעיונות כשלעצמם, חלקם כמובן ראויים להערכה, אבל צריך להכיר בעובדה שדובר בתרפיה הלאומית, חסרת ערך. ככה זה היה בעבר, וצריך להכיר מאחר וכך, שאין המדובר אלא בדיון המהווה מסעת איתן לאסון הבא. עכשיו, תראו, שמעתי פה כמה חברים מתלהבים, מה זה התלהבות, על התופעות הלוואי הסופר אטרקטיביות לכאורה בתהליך שעדיין לא התחיל, תהליך התחקירים והפקת הלקחים. וזה נכון שלקבוצה מסוימת, קבוצה מסוימת חשה תענוג בעצם העמדתו של רב אלוף לעמוד הקלון, לצד גלגולם של אלופים אחרים בזפת ובנוצות, אבל זאת נקמה, שהרי מוכרח חד משמעי שבכל אלה אין מזור. זו לציפוק רגעי, שלא יתרום כזית לחוסן הלאומי. עכשיו, איך אמרה עדנה, תתנו פתרון. ולצערי הרב, אני קובע, כי הממסד הצבאי והמדיני, זה שכשל במניעת האסון, ייחשל ועוד איך ייחשל בחקר סיבותיו. הרי אין לנו שום אצמחתא שאת החקירת האירוע ובעיקר איתור הסיבות מסד ללקחים הוא יאתר, כי הרי את זאת אם היה עושה בזמן היה האסון הזה נמנע. ובעצם כך מה שאני בעצם קורא וקובע את העובדה שבלית ברירה הגיע הזמן שנבין, אנחנו אזרחי המדינה, שאין בלעדינו כדי להוביל מהלך ציבורי, בדרישה לשינוי התוואי בחקר האסון, וכמובן לעמוד על כך שהממסד הזה יוביל בתוואי אחר, אמין, כדי מענה אפקטיבי לאיומים שבפתח. כלומר, אני קורא פה לשינוי דרסטי, הן בהבנה לגבי האסון והמתבקש בעקבותם, והן בתוכן הדברים שממילא יעצוצו, חלקם על בסיס לקחי מלחמות אחרות, וחלקם כמובן על בסיס לקחי המלחמה הזו, אבל אין בלעדינו, אין בלעדינו. ועכשיו ברשותכם דקה לדברי בריק ואחרי זה כמה מילים לגבי רעי מסן. תראו, עובדתית, צהל הפקיר את ההכנות למלחמה. על זה אין ויכוח.
אין ויכוח שצהל לא התכונן למלחמה כהלכה, לא בזירת עזה, לא בזירת יהודה ושומרון, וכמובן בזירה הצפונית, שלא לדבר חס וחלילה על עדיין קיים פוטנציאל לפתיחת חזיתות נוספות. מצד אחד כמובן, לא נשכח אפילו לרגע, שמאז גורש ערפאת מלבנון, צהל אימץ את אסטרטגיית ההכלה, 42 שנים של אסטרטגיית ההכלה, שהוא המתכון הקלאסי, החלום הרטוב של כל אויבי ישראל, לשחיקה מסיבית, עד דק של קיר הברזל. עכשיו, בעובדתית כמובן, כתוצאה מהפקרת ההכנות, וכתוצאה מאימוץ אסטרטגיית ההכלה שאין רעה ממנה, היה זה טבעי שהמטה הכללי כשל בניוג הקרבות בעזה. כשל, קל וחומר, כאשר הנושא נבדק תורתית. לא פלא שצהל מנהל את הקרבות בעזה בצורה שגויה. הגישה הטורית הזו היא הרת הצעון. שלא לדבר על כך שבד בבד חזית אדירה, אולי עם פחות נשק וללא מנהרות או אי מנהרות, התפתחה ומתפתחת ביהודה ושומרון. והדרך הפעולה הנבחרת היא אותה דרך של החלה, כלומר איתור, איסוף מידע, עצירת אנשים, יש לנו כבר אלפי אלפי עצורים, ואין ולו אחד שמפיק את הלקחים 173 ימים, ואיש, כאילו שום דבר לא השתנה, כאילו האסון הזה לא מתרחש יום יום. לאלוהים פתרונים. עכשיו חיים, תראה, אני לא עושה לך חשבון, אני חוזר כבר כמה וכמה פעמים. ב-1983 יצא מחנה פוליטי, שרובו הגדול עומד בקפלן, ומן הסתם לפי דני ציון, יעמוד בקרוב בקפלן, ואותו מחנה ראה במלחמת שלום הגליל, בחלקת מלחמת כזב. עד הרגע הזה היא נתפסת כמלחמת כזב. כלומר, כזו שעומדת בסתירה לרעיון הנכון, שהעלית אותה לא הפעם הראשונה, ואני מתאר לי שתמשיך ותדבוק, ואני מאחוריך בפגישות הבאות. התפיסה הזו מחייבת, ולא סתם אני מזכיר אותה, היא התפיסה שהעלימה תפיסת הביטחון, והיא הסיבה במלחמה הזו, האסון בשביל באוקטובר, להשבתה של תפיסת ביטחון במתכונת שעליה אתה מדבר. מזה זמן. והדבר האחרון לגבי גירושם של קברניטים. תראו, עד היום, אם עוד לא חקרנו את המלחמה, אבל זה אני סתם אומר את זה, אם עדיין לא חקר, מה אתם כבר שמחים להרוג את ההוא ולגרש את ההוא? זה דבר אחד. דבר שני, תשימו לב מהגירושים האלה, לא הרווחנו ולא כלום, ככה שהדבר הנוראי הזה, ריבונו של עולם, אולי לפני שאנחנו דורשים לגרש, נראה מה קרה, נראה, נלמד, נקבע לקחים, נעמיד נורמות. לדעתי, אין המדובר פה בשגיאה, אלא מחוסר מודעות, הבנה והפנמה, של תורת הקרב ועקרונות המלחמה. והדברים האלה, שהם בחוסר בצהל, ניתנים להשלמה ולא בהרבה זמן ולא במחיר כאן. עד כאן. טוב, אז לבכן תודה רבה שסיימנו את הסיבוב הראשון. אני רוצה, אורי, אני רוצה כמה מילים רק להגיד. קדימה. סליחה, שאני
מעכב אתכם, אבל רק כמה דברים. אני חושב ש... אתה שמעת את הביטוי ברח, נברח וברחנו. לא, עזוב ביטוי, אני חושב שדיברתי על רוח הדברים, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. אני חושב שהרבה מנהיגים צבאיים, כן, הם בהחלטות קשות נכנסים להיסטוריה. אני אתן לכם אחד המצביעים הגדולים של המאה ה-19, מיכאיל קוטוזוב, שמחליט ב-1812 לא לתת קרב ליד מוסקווה, מחליט לעזוב את מוסקווה, ומוסקווה נשרפת. הוא לקח על עצמו את ההחלטה הקשה, לא פופולרית, בניגוד לרוב המועצה שדנה בשאלה הזאת ושהחליטה לא לפנות את מוסקווה ולתת קרב ליד מוסקווה. כן, גם בניגוד לדעת המלך. הוא לקח את זה על עצמו, הוציא צבא ממוסקווה, וההיסטוריה ידועה, הוא הפך לאחד המצביעים הגדולים, זה שהצליח לנצח את הצבא הכי גדול עד אז בהיסטוריה, כן, שפלש לרוסיה. לכן אני אומר, אם אני חוזר למציאות שלנו, מה שאנחנו עשינו עם הכניסה לעזה, לדעתי זאת החלטה הכי קלה, פופוליסטית, הכי פשוטה, כן, מבחינת המדינה לקבל אותה, הנה קרה מה שקרה, בואו נעשה עוד פעם ממה שעשינו כל הזמן, רק נעשה את זה בעוצמה גדולה יותר, כן, אנחנו נכשלנו לפני זה 5 פעמים, נעשה את זה פעם שישית, אולי פעם שישית זה יצליח. ואחרי 7 באוקטובר, אני חושב שהייתה לנו, היה לנו איזשהו קרדיט, כן, ואנחנו יכולנו להחליט איפה אנחנו משקיעים את הקרדיט. אנחנו בסוף השקענו את הקרדיט הזה בעזה, כן, וזאת התוצאה, שאנחנו כרגע לא צריכים להתפלא, כי זה די היה ברור שלזה נגיע. לכן אני דווקא כן מתחבר למה שבריק אמר אז, כן, אם אנחנו זוכרים, אחרי האירוע, אחרי 7 באוקטובר, בריק אמר לא להיכנס לעזה. ואני, אבל הייתי הולך לכיוון אחר, אני חושב שאם הייתה לנו איזושהי מנהיגות שיכולה לקחת החלטות לא פשוטות, היה רגע נדיר, נגיד, לפגוע באיראן. זה היה רגע נדיר ללכת על הראש התמנון, לפגוע בשדות נפט של איראן, לגרור את ארצות הברית יחד איתנו פנימה למלחמה מול איראן, והיינו זוכים מכל הכיוונים, וגם היינו פחות נפגעים במבחינת הדעת הקהל בעולם. היום אנחנו במצב הכי דיבילי, יושבים בעזה, כל העולם מדבר על מה שקורה בעזה, תקשורת הישראלית שותקת, וככה אנחנו שומרים אזרחים שלנו די לא משתתפים בכל הדיון הזה. אני רק רוצה להגיד לכם, אני עוקב, יש לי תוכנות שמאפשרות לראות מה חדשות הרצות, נגיד ב-48 שעות אחרונות, אחד הדברים הכי חמים שרצו בחדשות ברשת זה הרעב שהולך לקרות בעזה, כן? כל העולם קורא את זה כל הזמן. אנחנו רואים שזה משפיע על דעת קהל בכל מקום. אנחנו רק עם ארצות הברית הגענו לאיזושהי ככה אזעקת השכמה מהם, כן? אם תשימו לב מה קרה בזמן האחרון, הם, קודם כל, דבר שהכי משך תשומת לב, שהם לא הפילו את החלטת מועצת הביטחון, כן? לא הטילו וטו, אחרי שעל 3 החלטות קדמות הם כן הטילו וטו. אבל אם אנחנו נסתכל בצורה עוד יותר רחבה, יש עוד דברים שאנחנו לא שמים לב. הם ירצו אותנו כרגע לחתום על ההתחייבות לא להשתמש בנשק שארצות הברית מספקת לנו, למען שזה לא ישמש לאיזה הפרות של חוק בינלאומי ולכל מיני דברים כאלה. אני לא זוכר עכשיו את כל הנוסף. אבל למעשה זה משהו שאנחנו ככה עבר בשקט, אבל הם שמו למעשה מסמך שעכשיו בכל רגע הם יכולים למעשה, אפילו הם לא צריכים את אישור הקונגרס, הם יכולים להפסיק את העזרה הצבאית לישראל. בכל רגע הם עכשיו יכולים להגיד, אתם מפירים את ההתחייבות שלכם. הרי ברור שאי אפשר פה להוכיח, אתה מפר, לא מפר, זו ההחלטה שאתה אומר, אוקיי, הפרתם התחייבות, אין יותר עזרה צבאית. ועוד משהו שככה לאט לאט אנחנו מתרגלים אליו, זה משטר הסנקציות, כן? יש היום כבר אזרחים במדינת ישראל, שיש עליהם סנקציות מארצות הברית, שזה מתחיל, עוד פעם, כולם כרגע בטח שמחים שזה איזה מתנחלים או משהו, אבל זה תקדים מאוד מסוכן, זה לאט לאט כולנו יכולים להפוך למתנחלים, מפרי חוק, אני לא יודע מה. ולדעתי הדברים האלה מאוד בעייתיים, כן? אנחנו מנסים ככה לדחוק את זה. לכן אני חושב פה שאני דווקא לא, אני לא חושב שבריק פה לא צודק בכל הקטע, אני חושב שכן צריך לעשות איזשהו שיקול קר, מה כרגע במצב הנוכחי שווה לנו לעשות, אנחנו לא צריכים ללכת רק על הפופוליזם.
ואני יודע שמשה פה יטרוף אותי, ואולי בצדק, אבל אני כן חושב שמנהיגות, ואני גם לא מבין את ביבי, ביבי פעם אחרונה ראש ממשלה, מה יש לו לפחד? מה הוא כל הזמן, אני לא יודע מה הוא מנסה להיות אחרי שהוא... מה זה מה יש לו לפחד, אלכס? אתה מדבר כמו פריק, הוא ראש ממשלה, הוא אחראי לעשרה מיליון. משה, עוברים לגבי שני, תקבל חמש דקות. תקבל זמן. בסדר, אני למעשה סיימתי. תודה, אורי. טוב, אז אנחנו סיימנו את הסיבוב הראשון, ואנחנו עוברים תכף לסיבוב השני. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.